או זה או זה, אי אפשר. אז או שהוא יושב על הגדר, או שהוא משחק. ואם הוא כבר משחק, אז הוא משחק ככה ככה, כי הוא רוצה לשבת על הגדר. הוא לא יכול כל כולו להיכנס למשחק, כי הוא בראש אומר, מה זה משנה מי ינצח? עכשיו, הוא מפחד לחשוב שזה משנה, כי הוא אומר, אם אני אחשוב שזה משנה, אני יכול להיכשל בסוף. אני יכול להיכשל, אז הוא מפחד להיכשל. אבל מה אני מסביר? שאם בן אדם באמת היה מבין שזה לא משנה, באמת, באמת, באמת זה לא משנה, אבל הוא סגור סופי הרמטי, שהלא משנה ממלא אותו, שהאחד ממלא אותו, אז האחד הזה כל כך חזק, שיש לו מקום שבתוכו אתה גם יכול להגיד זה טוב זה רע ולהישאר באחד. אבל זה לא משנה לו שזה כן משנה. נכון, אז אם אתה אומר זה לא משנה לי וזהו, נדפקת, בצד ההפוך. אבל אם אתה אומר זה כל כך לא משנה, עד כדי כך שאני עדיין בלא משנה, בתוך המשנה. וזה ממש משנה לי, ממש לא משנה לי, וזה אותו דבר. אבל זה קשה. ולכן, רק אם בן אדם סגור סופי, 100%, שזה שווה, רק אז הוא בלב שלם, יכול עכשיו לעשות, ליצור, להתאהב. אבל בכל מקרה זה צריך להגיע מלמעלה. לא מישהו ש... זה צריך להגיע כמו שזה הגיע בהתחלה. איך זה הגיע בהתחלה? כל העולם הזה שקיים, איך הוא, מאיפה הוא מגיע? מכלום. עכשיו, אלוהים יכול לעשות הרבה יותר דברים מבדוש של המציאות. בסדר, בסדר, אנחנו צריכים להעביר את זה, יום אחד תבין איך הוא מתכוון. אני מסתבך עם זה. בסדר, בסדר. נצטיין לארבע, בכל הכל. אלוהים יכול לעשות הרבה יותר דברים מבן אדם. למה? כי הוא בא ממקום נקי, ממקום של כלום. אין שום גבולות, אין שום חוקים, עכשיו תעשה מה שאתה רוצה. כרצונך החופשי, רוצה, עשה, לא רוצה, תעשה. עכשיו, הרעיון הוא שהבן אדם עדיין הוא מוגבל בזה, ואז הוא לא מרגיש מספיק חופשי. בוא נגיד לדבר על נושא של זוגיות. אנשים רוצים זוגיות, אבל עד שזה מתחיל להיות קשר רציני. וגם אם זה מתחיל להיות קשר רציני, אז עד שמגיעים לחתונה. לא משנה. עכשיו, ואם זה חתונה, אז עד ש... עכשיו, למה? כי הם מפחדים להיכנס לגובה הרעיות. אומר, מה אני משוגע? מה אני צריך את זה? מפחדים בגלל שהם היו שם אולי, חכה. נכון, כי מפחדים להיפגע. נכון. קוראים לזה מפחדים להיפגע בפשיטות. הוא אומר, מה אני עכשיו צריך, מה עכשיו אני, מה אני רוצה לאהוב רק את הבן אדם הזה, מה יקרה? ואז הוא ממציא לעצמו דיבידות כאלה שזה לא טוב להיות שם. אז אוטומטית הוא לא, הוא לא יהיה שם יותר. אבל מה אני בא לומר? אני בא לומר שבן אדם שלא טוב לו מבפנים, הוא עדיין מחפש את עצמו וכל שם סיפורים, אז הוא לא יכול להגיד, אני אוהב, אני עכשיו בזוגיות עד הסוף. כי הוא אומר, מה, אני משוגע להיות בזוגיות עד הסוף? מה פתאום? מה עם כל שאר הרצונות שלי? מה עם המטרות שלי? אולי אני אעלם, ומה עם זה, ואם זה יתפוק אותי, ואם אני אפגע, ואם אני אתחזה, ואם זה... זה כאילו כמו להמר על כל הקופה. מי לא מפחד להמר על כל הקופה? על הכל. מי שאין לו מה להפסיד. מישהו מה? לא. מה, מי? מי שיש לו את הכל. מי שבכל מקרה לא יכול להפסיד, אומר, אני מאמר על הכל, מה שאתה רוצה, מה לא? נגיד לדוגמה, נגיד שאתה הקזינו שלך. אתה מבחינתך אומר, בוא נלך לקופה של הכספת, ניקח את כל הכסף, אני מאמין. נכון, אני לא יכול לזכות, אני מוכן, אומרים מה תראו, הוא אומר על כל הכסף שלו, נכון? אבל אם הוא מפסיד, זה חזר אליו. נכון. בחיים, אם אתה תגיד, אני אתן לך כל הכסף שלו לקזינו, ואתה יכול להפסיד. זה מה שאני מסביר, כי אתה יכול להפסיד, אבל אם היית בחוויה של win-win situation, זאת אומרת, לא משנה מה קורה לי, זה בסדר לי. גם אם אני אתאכזב בסבל נוראי, אז אני מבחינתי מלכתחילה, כי בן אדם, אם הוא סובל, הוא אומר, תראה, אני לא רוצה לסבול, אם אני אסבול, זה לא גרוע, אני אכיל את זה, סיפורים. רגע, תעצור. רוב האנשים בעולם, היחס שלהם כלפי סבל, שהם לא רוצים את זה, אבל אם הם יסבלו, אז הם ימצאו את הטריקים איך להסתדר. אבל אף אחד לא מסוגל מלכתחילה לעשות בחירה רציונלית שאומרת, אני עכשיו הולך במטרה לסבול, ואני לוקח את הסיכון שאני אסבול עד הסוף, ואם אני אסבול עד הסוף, אני בלב שלם רוצה את זה. זאת אומרת שיש לי באמת את האופציה לא לרצות את זה, אבל בלב שלם אני נכנס למקום שאני יודע שאני בסוף אסבול בסבל אינסופי. נו, מהחשיב שיעשו כזה דבר, שיחפשו את ההפך, יקפצו לאש כדי לסבול. לא, לא, אני הסברתי לך פעם למה לא עושים את זה, כי אם עכשיו אני אקפוץ עד לסבול, נגמר הסבל. זה, אני מסביר לך את זה כבר 1,000 פעם. אז מה אתה אומר? רוב האנשים, יש לנו 6 מיליון בני אדם, 6 מיליון בני אדם, אולי יהיה 1,000 שיקפצו לאש. למה שיקפצו לאש? יש תמיד את הסטיית דגל שיעשו ההפך. בסדר? רוב בני אדם,
נמנעים מכאב, הולכים לכיוון של עומק. לא, אני לא נגד, ברור שאתה הולך, אבל השאלה היא האם אתה מוכן להיכנס, האם אתה מוכן מלכתחילה לסכם את כל העושר שלך? למה לי? אם אני מושר, למה לסכם אותו? בדיוק, זה מה שאני אומר, זה נקרא מישהו שלא באמת מושר. מה? כאילו זה אני כבר מושך, כבר שמתי את הראש שלא, שלא יפגעו לי, מה פתאום שעכשיו אני אכנס לזוגיות? אם עכשיו השגתי $1,000,000, אז הגעתי לנחלה שלי, מה עכשיו אני אקח $1,000,000 ואני אשים אותו על אדום שחור? נכון. זה לא כאילו מאמר. נכון. אתה לא הבנת, תסביר. אני חושב שאם אתה מרגיש, אולי זה ישמע דיבילי, אבל אם אתה מרגיש כמו $1,000,000, זה לא משנה, תפסיד $1,000,000. כאילו אתה תהיה בחוויה שאני לא, אבל הוא אומר שזה תפסיד את $1,000,000 שלך. אם אתה מרגיש שלם עם עצמך, אז מה זה משנה, מה אתה עושה? אז אתה רק יכול לקבל אהבה, אתה לא יכול להפסיק אהבה, זה לא יהיה משמעותי, לא? אני אסביר עוד פעם, מה שאני מנסה לומר, שמי שרוצה ליהנות מהחיים עד הסוף, הוא חייב לצאת מהם עד הסוף. איך יוצאים? רגע, חכה, קודם כל תקשיב אני אומר, חייב לצאת, ואחר כך הוא יכול לשחק עד הסוף. כי הרבה אנשים אומרים שמה שקורה פה זה כאילו ניתוק רגשי, הרגשות, רק שכל, כל מיני סיפורים. אבל מה שקורה, שפה יש לך יותר טווח רגשי. אתה מסוגל להישאר יותר בסבל, אתה מסוגל להישאר יותר בפחד, מסוגל יותר לאהוב. עכשיו למה? כי אנשים, למרות שהם אוהבים את החיים, אבל הם אוהבים אותם עד גבול מסוים. זאת אומרת, הוא מוכן לסבול, אבל עד גבול מסוים. הוא מוכן לאהוב, אבל עד גבול מסוים. הוא אומר, לא רוצה לאהוב, לא רוצה לאהוב יותר מדי, ולא רוצה לסבול יותר מדי. לא רוצה, רוצה להישאר על השפיות, שזה לא משנה. ואז הטווח הרגשי מוגבל. אבל אם בן אדם יוצא החוצה מהמשחק, כאילו, חכה אתה. יחוצים על זה שמוקשיבים לי עד הסוף. זה תנאי הכרחי. מי אמר? לא יודע, תקשיב עד הסוף, תמיד. רק שאתה עושה את זה. אה? ועד הסוף פירושו שזה ארוך. עכשיו תקשיב. עכשיו, אבל אם אתה מצליח לצאת החוצה, ואתה סגור הרמטי, זה גם לא סגור הרמטי, זה הרבה יותר מסגור הרמטי. זה כאילו שאין לך את האופציה לחשוב אחרת. שאתה בטוח במשהו, פירושו שאין לך את הבחירה אם לחשוב עליו או לא. כי אם אתה בוחר לחשוב עליו, אז אתה עוד לא סגור עליו. אם אתה אומר, תראה, אני מבין שככה, אז עוד לא הבנת. כפי שהגעת למקום שמה שלא תעשה, ככה אתה חושב, אתה לא יכול לחשוב אחרת, לא משוגל, אין לי יכול לחשוב אחרת, רק אם החליפו לי את התודעה, אני אחשוב אחרת. אני לא יכול לחשוב אחרת. עכשיו, אם הגעת למקום שאתה לא יכול לחשוב אחרת, שאתה לא יכול לחשוב שזה שונה מזה, עכשיו אתה אומר, בוא נגיד שזה שונה מזה, ונלך עם זה עד הסוף. אבל גם אז זה לא עד הסוף הסוף, כי אם נלך עד הסוף, אז, לא לי, אז גם ייגמר המשחק. בוא נגיד ניקח זוגיות, עכשיו, רק אחרי שבן אדם באמת לא מפחד להיות בודד, לא מפחד מנטישה, לא מפחד להיפגע, לא מפחד זה, לא מפחד זה, אז הוא יכול להגיד עכשיו אני אוהב עד הסוף. למה? עכשיו, כי זה מפחיד לאהוב עד הסוף. לא רוצה להגיד אני אוהב, לא רוצה להגיד עד הסוף. זה סוף של אהבה אחרת מה שאתה אומר. אני שמח בשבילך, אצלך אוהב זה תמיד עד הסוף. אוהב? כמה שאתה אוהב. יפה, יש אוהב ויש אוהב. עכשיו, תקש אם מישהו בזוגיות, או סתם, בעבודה או במשהו, אז פתאום קופץ לך מחשבה, קשה לי. ואז יש לך מחשבה קונטרה, לא, אבל אתה אוהב את זה. ואז יש מחשבה שאומרת, לא, אבל אסור לי לראות את זה יותר מדי, אני לא רוצה להישאר בפרופורציות. לא שומר על עצמי יותר מדי, כי זה אוהב כמה שמשפח. יאללה, לא, יפגע בי, יפגע בי. הוא אוהב עד הסוף. עכשיו, אבל מי יכול לאהוב עד הסוף? מי שלא מפחד להיפגע. אבל זה אהבה אחרת. עכשיו, עוד פעם, זה לא שאתה לא מפחד להיפגע, כי אחרת אתה לא אוהב. לא, לא, אתה מפחד להיפגע ואתה מאוד לא רוצה להיפגע, זה המשמעות של האוהב. אבל איפשהו בתת מודע שלך מאוד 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 עמוק, כי יש את המקום של אני עכשיו בוחר להיות בזה הסוף. אבל גם אז זה לא טוב, עכשיו אני אוהב עד הסוף אופן מוחלט. כי אם אני אוהב אופן מוחלט, אז במילה אין לי כבר שום קיום, אז אני כבר לא יכול לאהוב. אז אני אוהב עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. בקיצור אתה אומר שיש לך מרכז שלך. אתה בוחר את הלב שאתה תעשה את זה כמשחק. בוחר, אני לא יודע אם אתה בוחר, אבל אתה יותר זורם עם הרצון. אני גם לא יודע, אני לא להגדיר את זה כמשחק. כי תאמין לי שזה מאוד רציני. זה, כשאתה רעב, ואתה לא רוצה להיות רעב, זה אפשר להגיד זה משחק. עכשיו נגיד לו, זה מאוד רציני. תאמין, אם עכשיו שורף אותך יש ואתה בורח, אפשר להגיד זה משחק, אפשר להגיד זה רציני. אני בא אבל להגיד שהיכולת להיכנס לטווח
של הלאהוב ולהיפגע, ולמרות שאתה נפגע אפילו, אתה ממשיך לאהוב, זה רק כשאתה רק כשבתוכך משהו במנגנון התהפך. שאתה לא בורח מהסבל. או שאתה לא מחפש, בוא נגיד, בוא נעשה את זה הפוך, שאתה לא בורח מהסבל או במילים אחרות, שאתה לא מחפש את האושר המוחלט. כי אם אתה מחפש את האושר המוחלט, אתה לא תעיז להיקשר רגשית למשהו לא מוחלט. אתה מבין? אבל אם אתה מחפש את האושר המוחלט, כי עוד לא מצאת אותו, אז אתה אומר, מה פתאום שאני אקשר? אני רוצה את המוחלט. רוצה שתמיד יהיה לי טוב. זאת אומרת, אני לא רוצה שתמיד יהיה לי טוב, תמיד טוב לי בכל מקרה, אני לא מחפש אשר מוחלט, הוא כבר בכיס, תגור, לא צריך לחפש אותו. הוא כבר קיים, זה כבר לא מעניין כבר לחפש את אשר מוחלט, לאהוב את המציאות זה כבר לא מרגש. לאהוב את המציאות, שהכל רע לרצות את זה, זה כבר לא מעניין לך. מה יש לך את הכל, למה שאתה עושה... למה עושים דברים? סתם ככה? לא, מאותו סיבה שעושים דברים. מהסיבה הכללית, תראה, למה עושים? מאותה סיבה שקיים העולם. אחד, כי ככה אני רוצה, שתיים, כי ככה אני רוצה ואין לי ברירה, שלוש, זה לא משנה. זה התשובה, לשאלה הזאת זה תשובה כללית. למה אתה רוצה ולמה יש שולחן? לפני האחרונה. ככה, בכלל, למה אני רוצה, ככה אני רוצה. אני רוצה, אני עושה. מה אני יכול לעשות? ככה אני רוצה, אין לי ברירה. שלישי, ככה אני רוצה, מה זה משנה? כמו שאתה לא שולט בנפרדות. אתה לא שולט ברצון. השאלה היא איך אתה חווה את זה. השאלה היא לא אם אתה שולט בזה. השאלה היא איך אתה חווה את זה.